אז אז באמת חשוב שאם אתם יכולים לסדר לעצמכם כלי כתיבה, דף, כדי שתוכלו לכתוב לכם את הדברים ולעשות ככה חשיבה עם עצמכם, כי אני אשאל פה הרבה שאלות. מאחר ואנחנו מין סדנה זומית כזאת, אני יודעת שלא תמיד אנשים אוהבים לשתף ולא מרגישים בנוח, וזה ממש בסדר. חשוב לי שכל אחד מכם יצא עם ערך מהמפגש הזה, אז הכי חשוב לי זה שלכם יהיה ברור ככה, מה הערכים שלכם ומה לכם חשוב. אז אני ממש מזמינה אתכם לקחת חלק פעיל, מי שרוצה לפתוח מצלמה, מי שירצה להשתתף תוך כדי לשאול שאלות, לבקש הבהרות, לתת דוגמאות, אני ממש ממש אשמח. אז אנחנו מתחילים. אז קודם כל נעים להכיר, אני ליאת ברסלר, אני מאמנת אישית, מנחת קבוצות, אני עוזרת לאנשים לצאת בתקיעות, בלבול וייאוש, מחברת אותם להבנה, מוטיבציה ועשייה. בקיצור, אני עוזרת לאנשים לחיות את החיים שמגיע להם לחיות, כי לכל אחד מגיע לחיות חיים מדויקים. למדתי המון דברים, אני כל הזמן לומדת. למדתי תואר שני בפסיכולוגיה ארגונית לפני הרבה שנים, למדתי אימון אישי, למדתי הנחיית קבוצות בשילוב כלי פסיכודרמה, למדתי NLP ואני עדיין לומדת NLP במאסטר עכשיו, למדתי אימון לקשב וריכוז ואני כל הזמן בלמידה. זה חלק מהערכים שלי, להיות בלמידה והתפתחות מתמדת. אבל אלה כותרות, מי אני באמת? אז אני ליאת, ואני רוצה להגיד שאני הרבה שנים הייתי מאוד לא מחוברת למה שלי חשוב. למה לא הייתי מחוברת? הרבה סיבות. כנראה שבראש ובראשונה הייתי יותר קשובה לקולות חיצוניים מאשר לקולות הפנימיים שלי. הייתי מאוד, היה לי חשוב מה יגידו, מה נחשב, מה יחשבו עליי, מה נחשב במשפחה שלי, ו, ולקח לי הרבה שנים להבין שמה שבאמת חשוב זה מה שלי חשוב. כי הרבה שנים חייתי ליד ועשיתי בחירות, הבחירה בפסיכולוגיה הארגונית למשל, היא לא הבחירה האינטואיטיבית, כי אני לב, אני בן אדם של האנשים, ואני, יש לי צורך מאוד מאוד גדול בנתינה ובהשפעה ובתהליכים ובעומק, והלכתי לארגוני, כי רציתי ארגונים ורציתי יוקרה, וזה היה כל כך לא מדויק, ועשיתי סיבוב מאוד מאוד גדול עם בחירות תעסוקתיות מאוד מאוד לא מדויקות, כדי בסוף להגיע חזרה ללב. זאת אומרת, בגיל 40 אמרתי מספיק, זה לא טוב לי, אני לא מתפתחת, אני הלכתי והצטמצמתי עם הבחירות שלי, וכשהבנתי את זה, וכשהבנתי שהגיע הזמן להתחבר מחדש למי שאני, ומה שנקרא to own it, לנכס את זה לעצמי, ולהגיד, זה מי שאני, וזה מה שחשוב לי, וזה מה שאני רוצה לחיות, וזה מה שמגיע לי, זה פתח פתח להזדמנויות חדשות ולשינוי תעסוקתי ולדיוק תעסוקתי, שהביא אותי למה שאני עושה היום, והיום אני במקום כל כך הרבה יותר טוב, נעים, מדויק, שנכון לי, ואני מאחלת את זה לכל אחד, גם אם הדרך היא פתלתלה ולא פשוטה, אבל, וזה יכול להיות בתעסוקה וקריירה כמו שקרה אצלי, וזה יכול להיות בכל תחום, בזוגיות, בהורות, בפנאי, מי אני ומה אני ומה חשוב לי, ולהתחיל לחיות לפי מה שחשוב לי, ועל זה אנחנו נדבר היום, מה חשוב לי. אז רציתי רק להגיד לך שליד התמונה שלך כתוב מאמנת קריירה, אבל מה שהוספת עכשיו זה הנכון, שזה מתאים לא רק לקריירה, אלא לכל תחום בחיים. ממש נכון, נכון. אני אגיד שאני מאמנת קריירה, ככה אני קוראת לעצמי, אבל שוש תודה, אה, אני מאמנת, ותהליך הוא תהליך, ושינוי זה שינוי, וכאב זה כאב, ולחיות בחוסר דיוק זה כאב, וזה לא משנה באיזה תחום. ואני גם אגיד שיש קשר בין התחומים, כי כשאני בחוסר דיוק בקריירה, אז איך זה משפיע על המוטיבציה שלי לאכול בריא, ועל המוטיבציה שלי לעשות ספורט, ועל המוטיבציה שלי אפילו, על הסבלנות שלי בזוגיות או בהורות, הכל מחלחל להכל, וזה קורה אותו דבר גם במקומות שהם לא מדויקים בכל תחום אחר בחיים. אם אני, משהו בזוגיות שלי תקוע, או אני לא מרוצה מאיך שאני חיה את החיים שלי באופן כללי, ואנחנו נדבר, ניתן פה אולי גם דוגמאות, אז זה באמת, כל דבר משפיע, והמטרה היא בסוף למצוא את המקום שאני רוצה לשנות ולעבוד עליו, ולא לפחד לעבוד על הדבר הזה. ואני ככה בהקשר של זה, אני רוצה להראות את השקף הזה, אני תמיד מעלה אותו בכל הרצאה שלי, בכל תחום, המנגנון הפנימי של המוח שלנו. המוח שלנו מתוכנת להישרדות ולא לשינוי. אנחנו בני אדם לא אוהבים שינויים, האדם הקדמון
מבחינתו שינוי זה סכנת חיים, כי אם אני עכשיו מתחיל לעשות דברים שונה, ואני יוצא מהמערב ובא לי פתאום לעשות דברים בצורה מאוד מאוד שונה, יכול להיות שאיזושהי חיה תטרוף אותי. אז המוח הקדום שלנו, שהוא לא השתנה מאוד לאורך כל תהליכי האבולוציה, ומאוד מאוד התפתחנו, אבל המוח הקדום הזה עדיין קיים ומאוד מנהל אותנו, הוא לא אוהב שינויים. המוח שלנו מורה לנו להישאר במקום, כי להישאר במקום זה ביטחון. המטרה שלנו כבני אדם, יש לנו שתי מטרות, זה הישרדות ורבייה, ואנחנו נעשה הכל בשביל שני הדברים האלה. ולכן החלק המתפתח יותר של המוח שלנו, מה שנקרא הקורטקס, שמדבר על התפתחות, על שאיפות, על הגשמה, אוקיי? על חזון, אלה חלקים מתקדמים, והם נמצאים לפעמים בהתנגשות עם חלקים הקדומים שאומרים, לא, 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 תישארי במקום, העולם מסוכן, את לא יכולה לצאת. וכשאני רוצה לעשות שינוי, ואני רוצה להתפתח, אבל יש בי חלק שעוצר אותי, והוא רוצה שאני אשאר מה שנקרא באזור הנוחות, ואני קוראת לזה גם אזור הנוחות, כי להיות בנוחות זה הרבה פעמים האזור הזה שקצת כלוב של זהב שמגביל אותנו ומצמצם אותנו, ואז נורא קשה באמת לצאת לדרך ולמצוא את המוטיבציה לעשות שינוי. אם המוטיבציה שלי לא מספיק חזקה, אז החלק האוטומטי הזה, שדואג לשמור אותנו במקום, הוא ינצח, והוא ישאיר אותנו באיזושהי תחושה של ביטחון, אבל מצד שני גם של תקיעות. ועל זה אנחנו רוצים לנסות להתגבר, ואפשר להתגבר על זה. אז מה מעורר מוטיבציה לפעולה? אז יש כל מיני דברים שיכולים באמת לעזור לנו להתגבר על האוטומט הזה שלנו. הדבר הראשון זה אמונה ביכולת. כשאני מאמינה שאני מסוגלת, שאני מאמינה שזה אפשרי עבורי, יש לי יותר מוטיבציה. אם אני חושבת שזה גדול עליי ואין לי שום סיכוי, מראש אני לא אחלום על זה ואני לא ארצה את זה. אני פגשתי המון אנשים בתהליכים שאני ליוויתי, שכשאני שאלתי אותם מה אתה רוצה, מה החלום, לאן אתה רוצה להגיע, הם לא יודעים. אבל למה הם לא יודעים? קודם כל, כי יש פחד נורא גדול. יש פחד נורא גדול בלרצות, יש פחד נורא גדול בלהתאכזב, יש פחד נורא גדול בלהיכשל, יש פחד נורא גדול בלהצליח, יש פחד נורא גדול בלצאת מהמוכר וידוע, ובראש ובראשונה אחד הדברים שהכי מפריעים זה העניין הזה של אמונה ביכולת. אם אני לא בטוחה שאני אצליח, אז למה בכלל לרצות את זה? אני אגיד שזה דבר שכמובן אפשר לעבוד עליו, זה אחד הדברים שאני עובדת עליהם כמאמנת, להעלות רגע את המסוגלות העצמית, איך עושים את זה בהמון המון דרכים, דרך עבודה על מודעות ובעיקר דרך עשייה. תחשבו על עצמכם, על התמודדויות שהיו לכם בחיים, כמה הם לימדו אתכם, ודווקא איך אנחנו צומחים דווקא ממשברים ומאין ברירה כאלה, שהם מלמדים אותנו ומה שנקרא משייפים את הכלים שלנו ועוזרים לנו לגלות כל מיני חוזקות שלא ידענו שיש בנו. ואנחנו לא נדבר על זה במפגש הזה, ואם תרצו אני אשמח לייחד מפגש רק על אמונה ביכולת ועל חוזקות. הדבר השני שמעלה מוטיבציה ומשפיע עליה נורא זה תמיכה בסביבה. כמה חשוב שיהיה לנו מישהו בסביבה שרואה אותנו, שתומך בנו, שמעצים אותנו, שאפשר להתייעץ איתו, שאפשר לשפוך את הלב, שאפשר להביא את הפחדים אליו, וסביבה זה יכול להיות כל אחד, זה יכול להיות בן זוג משמעותי, זה יכול להיות הילדים, זה יכול להיות חברה טובה, וזה יכול להיות איזושהי קבוצת שייכות או קהילה שאני שייכת אליה, שמדרבנת אותי, וזה יכול להיות כמובן גם מאמן, מטפל, או כל אחד שאני מרגיש בנוח, ושהוא יכול להעלות לי את המוטיבציה, כי לפעמים לבד זה נורא נורא קשה. יש משפט שאומר, לבד מגיעים מהר, ביחד מגיעים רחוק, אוקיי? כשאני רוצה, אני ליאת, כל הזמן לצערי עושה דיאטות ומנסה לעשות ספורט, ונורא קשה לי לעשות ספורט ולמצוא מוטיבציה. בשבילי אחד הגורמי מוטיבציה העיקריים בשביל ספורט זה חברה, זה למצוא חברה שתוציא אותי מהבית, אוקיי? ודיאטה אני תמיד חייבת לעשות את זה באיזושהי קבוצה, או מול איזשהו מישהו דיאטנית, נטורופטית, מישהו שיעזור לי לשנס מותניים ולמצוא את הכוחות לעשות את זה. אבל גם על זה אנחנו לא נדבר היום. הדבר השלישי שחשוב ושמעלה מוטיבציה זה מטרה ברורה. כשהמטרה שלי ברורה לי, כי אם המטרה לא ברורה, אז למה שאני אצא מהבית, אני אשאר בבית? אבל כשאני יודעת מה אני רוצה להשיג, ומה חשוב לי, ולמה אני רוצה, כשיש לי את הלמה, כשאני מחוברת לרצונות שלי, לפשן שלי, מה אני אוהבת, ומה חשוב לי, ומה מסב לי הנאה וסיפוק, ומה מניע אותי, אז יש לי קצת יותר מוטיבציה וכוח לצאת, אוקיי? אישה שרוצה להיכנס להיריון, וזה כל מה שהיא רוצה,
אז אני מכירה נשים שעוברות טיפולים והפריות ודברים נורא נורא קשים, למה הן עושות את כל זה? כי הלמה שלהם כל כך ברור וזה בוער בהם. וכשאני רוצה לעשות שינוי תעסוקתי, כי נורא כואב לי, כי אני מרגישה מאוד לא מוערכת, או כי אני מרגישה לא מוגשמת, ואני מרגישה שאני מפספסת את החיים, והם עוברים לידי, ומה קורה איתי? מה קורה איתי? או, או כשאני בזוגיות לא מיטבית, או כל דבר אחר, ואני מרגישה את הבעירה הפנימית הזאת לשינוי, שם יש מוטיבציה, ושם אפשר להתחיל להניע את הדברים. אנחנו נדבר על אחד הדברים הכי חשובים כדי להעלות מוטיבציה, והדבר הזה זה באמת מה יכול להניע אותי מבפנים, וזה העניין הזה של ערכים. אז מה זה ערך? אז ההגדרה המילונית, הכללית, מה שאנחנו מכירים כשאנחנו מדברים על ערכים, נתתי פה איזושהי הגדרה ככה כללית, ערכים הם אמות מידה אידיאליות שמבוססים על השקפות עולם ביחס לשאלות של צדק, מוסר, אמת, אסתטיקה וסוגיות נוספות. הערכים קובעים מה נכון וראוי בחברה מסוימת, ולרוב ההתייחסות לערכים היא כאל משהו חיצוני שהוטמע בנו דרך החברה, חינוך ותרבות. לדוגמה, ערכים חיצוניים, כבד את אביך ואת אמך, נכון? להעביר אישה זקנה את הכביש, זה מעשה ערכי, לשמור על הסביבה נקייה, אלה ערכים חיצוניים, לימדו אותנו איך להתנהג בחברה. אבל אנחנו בעולם האימון, כשאני בתור מאמנת או בתור אנלפיסטית, רוצה לעזור לאנשים לעשות דרך ולצאת לדרך ולהתגבר על המוח הקדמוני הזה שעוצר אותנו, אנחנו מדברים על ערכים במובן אחר, במובן פנימי, אישי ואינדיבידואלי. באימון אנחנו מתייחסים לערכים ככלים לבחירה. זה איזשהו מין מצפן פנימי, אישי, של כל אחד, שעוזר לי לקבל החלטות, וזה מהווה איזשהו מקור ראשוני להנאה, זה נותן לי כוח, כי זה מה שחשוב לי, וכשאני יודעת מה חשוב לי, זה נותן לי את המוטיבציה ואת הדרייב, לעשות כל מיני דברים, זה מנחה את ההתנהגות שלי, זה איזשהו גורם שמשפיע על הבחירות בחיים שלי, על מה אני בוחרת לוותר, על מה אני בוחרת להתעקש, מה אני בוחרת לעשות, ואני מוכנה להשקיע משאבים ולשלם מחירים ולהילחם עבור הערכים שחשובים לי. לא סתם שמתי פה תמונה של פרידה קאלו, אני אשתף ברמה האישית שאני, כשלמדתי אימון אישי, ותרגלתי את הנושא הזה של ערכים, ועשינו גם כל מיני דמיונות מודרכים סביב הדבר הזה, ועלה לי נורא ברור שאחד הערכים הכי חשובים שלי זה שני דברים מאוד מאוד משמעותיים, אחד זה לחיות חיים בצבע, לא יודעת אפילו להגדיר במילה מה זה הערך הזה, לחיות חיים בצבע בשבילי מסמל המון דברים, חיים צבעוניים זה שינוי, זה גיוון, זה אתגר, זה חיים בצבע תרתי משמע, זה צבעוניות, להביא את עצמי בצורה צבעונית, זה להביא את הצבע שבי, כי אני בן אדם מאוד צבעוני, אני פטפטנית, אני מצחיקה, אני אנרגטית, זה לחיות בצבע, זה לחיות את החיים מה שנקרא במלואם, אוקיי? והדבר השני זה עוצמה, להיות בן אדם עוצמתי זה ערך בשבילי, עוצמה זה גם חוזקה, אוקיי? זה גם יכולת, אבל זה גם ערך לחיות בעוצמה, מתוך חיבור פנימי למי שאני ומה שאני. אני הרבה שנים הייתי ממש בניתוק מהערכים האלה שלי, לא התייחסתי אליהם ולא הסתכלתי עליהם, בזתי לדבר הזה, אפילו לא חשבתי שאני בן אדם עוצמתי, לקח לי שנים להבין שאני כזאת ולהבין שזה חשוב לי להיות כזאת, זה חשוב לי. וכשחשבתי את המילים האלה, עלה לי התמונה של פרידה קאלו, שהיא ממש ממצה את המהות של שני הערכים האלה שלי. ואני מזמינה גם אתכם בתהליך שנעשה פה ובשיח שלנו על ערכים, אם אתם תצליחו למצוא איזשהו דימוי לערך הזה שחשוב, זה מדהים. למה? כי זה ינכיח אותו לכם, וכשתדמיינו את הדימוי הזה, אתם תתחברו לערך הזה, וזה ממשאב, אוקיי? ערכים ממשאבים אותם, נותנים לי כוח. אז קצת, אני ככה לפני שנצלול לערכים, היה לי חשוב כן לדבר על ההבדל בין ערכים לצרכים, אוקיי? כי לפעמים יש בזה איזשהו בלבול, הם שני דברים שנורא נורא חשובים, ומנחים ומנהלים את ההתנהגות שלנו. צורך זה בעצם כל דבר פיזי, רגשי, רוחני, שאני מרגישה שאני זקוקה לו להמשך הקיום שלי. אני צריכה לאכול, אני צריכה להרגיש אהובה, אני צריכה להרגיש שייכת. אני במקום עבודה צריכה להרגיש שרואים אותי, שאכפת לאנשים ממני.
אני צריכה להתפתח, אני מרגישה צורך בהתפתחות, כי אחרת אני נורא משתעממת, אוקיי? אז יש לנו כל מיני צרכים, הצרכים הם משתנים, הם לא קבועים. כי אני בגיל 25, כשחיפשתי עבודה, חיפשתי נוחות, זה היה הצורך שלי, נוחות, שכר גבוה, אלה היו הצרכים שלי. ולהעביר את הזמן, ושיהיה לי חבר'ה, שתהיה לי חברה נעימה של איכות, אוקיי? היום בגיל 47 חשוב לי נורא התפתחות, חשוב לי הגשמה, חשוב לי למידה, אז חשובים לי דברים אחרים, ואני מוכנה לוותר על דברים אחרים שפעם היו חשובים לי בשביל להגשים צרכים אחרים. הצרכים זה משהו שהוא דינמי ומשתנה, ערכים הם תמיד נשארים אותם ערכים. החיים בצבע שדיברתי עליו, על לחיות חיים צבעוניים, או לחיות חיים עוצמתיים, זה משהו שהוא חשוב לי, והוא יהיה חשוב לי גם בגיל 60, לא משנה מה אני אעשה, וגם לא משנה לאן אני אלך. ולהביא את העוצמה שבי, זה חשוב לי לא רק בתעסוקה, זה חשוב לי בהורות שלי, זה חשוב לי במערכות יחסים שלי, זה להביא את עצמי במלואי, אוקיי? אז ערך זה איזשהו עיקרון שאני חיה לאורו לאורך כל החיים שלי, והוא מנחה ומשפיע על ההתנהגות שלי. עשיתי פה ככה, כתבתי בטבלה קצת הבחנה בין ערך לצורך, אז ערך הוא באמת קבוע, בלי קשר למצב רוח או להערכה עצמית, והצרכים שלי משתנים, כמו שאמרתי, לפעמים אני רעבה, ואחר כך אני לא רעבה, אין לי צורך לאכול, נכון? עכשיו יש לי צורך בחיבוק, ועכשיו יש לי צורך להיות לבד דווקא, אז הצרכים הם משתנים. בערך, אחרים לא יכולים למלא את הערכים שלי. אם יש לי ערך של מקצוענות, או ערך של חיבור לעצמי, להיות מחוברת לעצמי, או ערך באותנטיות, זה תלוי רק בי, זה שלי. אני לא יכולה לצפות מהסביבה שתמלא לי את הערכים שלי. אני חיה לאורם. אני יודעת מה לי חשוב, ואני מגשימה את הערכים האלה. צרכים הרבה פעמים אחרים יכולים להגשים לי אותם, אוקיי? אם אני צריכה ביטחון, אז יכול להיות שאני יכולה לקבל את זה מהסביבה. אם אני צריכה, כמו שאמרתי, אהבה, אז הסביבה יכולה לתת השפעה, אני מביאה אותה, אבל גם אני יכולה להרגיש שבן אדם יכול לבוא ולהגיד לי, וואו, את ממש עשית לי שינוי, אז הנה הוא מילא אצלי איזשהו צורך שיש לי. כשערך מתמלא, אז אני מרגישה מלאה ומסופקת, סליחה, אפשר וכשצורך, להדגים מה ההבדל בין השורה השנייה, בערך אחר לא יכול למלא, ובצריכה יכול למלא. תודה. כן, אז זה ממש מה שאמרתי, שנתתי דוגמה, אותנטיות, שזה ערך שלי, ממש, אני מביאה לכם את הערכים שלי, לחיות חיים אותנטיים, להביא את עצמי בצורה אותנטית. מה זה אומר להיות אותנטית עבורי? כל אחד דרך אגב, אני יכולה להביא כותרת וכל אחד יגדיר אותה אחרת. אותנטיות בשביל אחד זה לא אותנטיות בשביל אחר, אז אותנטיות שלי זה להביע את עצמי כמו שאני רוצה, זה להגיד את הדברים כמו שהם, גם אם הם לא נעימים תמיד לשומע, זה להביא גם את הפגיעות שבי ואת החולשות שלי. עכשיו, במי זה תלוי הדברים האלה? בסביבה? זה תלוי בי, זה שלי. רק אני יכולה למלא את הערך הזה של אותנטיות. צורך, אני יכולה למלא אותו בעצמי, זאת אומרת אם אני רעבה אני אוכל, אבל יש גם צרכים שהסביבה יכולה לספק לי, למשל הצורך בשייכות, אוקיי? הצורך בשייכות, אני יכולה לספק אותו לעצמי, לגרום לעצמי להרגיש שייכת, הרבה פעמים זה תלוי בנו, אבל גם הסביבה יכולה לספק לי את זה, כשאם הסביבה מחבקת אותי ומתקשרים אליי, וכשאני מגיעה לאיזשהו מקום אומרים לי איזה כיף שבאת, אז הם סיפקו לי את הצורך הזה בשייכות, אוקיי? בלי לשים לב, אבל הם סיפקו לי משהו שנורא חשוב לי. אם אני קמה בבוקר והולכת לעבודה, והקולגה שלי שמה לי שוקולד קטן על השולחן, או מישהו הציע לי שהוא יכין לי קפה, אז אני מרגישה אהובה. אז מישהו סיפק לי את הצורך באהבה. אני גם יכולה לספק אותו לעצמי, אבל גם הסביבה יכולה לספק אותו עבורי, אוקיי? אז זה ככה הבחנה בינך לצורך. אמרנו כשאנחנו מתמלא אז אני מרגישה שלמה ומסופקת, וצורך הרבה פעמים אני מרגישה רגועה. זאת אומרת, כשצורך לא קיים, גם כשארך לא קיים, אז אני מרגישה איזשהו בעירה פנימית, זה חוסר נוחות, חוסר שקט, אבל כשצורך מתמלא אז אני, כאילו יש לי אוויר, אוקיי? ואם הוא לא מתקיים אני ממש מרגישה מצוקה. תחשבו עליכם, אם יש לי צורך באהבה, ואני באה ואומרת למישהו בוקר טוב, והוא לא עונה לי, הוא מתעלם ממני, מה אני מרגישה, אוקיי?
ערך, אנחנו מסתכלים בעיקר על ההיבט החיובי שהוא עוזר לי להרגיש שלמה ומדויקת יותר. ומילוי של ערך נועד לתקף את עצמי וליצור באמת איזושהי משמעות, וצורך הרבה פעמים עונה על הימנעות מכאב וקושי. אם אני מדברת עוד טיפה על צרכים, אז טוני רובינס, שהוא NLPיסט מאוד ידוע והוא מאמן מאוד ידוע, הביא את אחד המודלים שלו להתבוננות מול צרכים. הוא אומר שיש 6 צרכים אנושיים. הארבעה הראשונים הם צורכי בסיס, הם צרכים שלכולנו יש במידה כזאת או אחרת, והם קיימים אצל כולנו, והשני צרכים האחרונים הם מה שנקרא צרכים של מימוש, אוקיי? הוא אומר שבין 4 הצרכים הראשונים יש איזה שהם יחסים קצת של ניגודיות. הצורך הראשון הוא הצורך של כולנו, לכולנו יש אותו, צורך בוודאות, בביטחון. כמה חשוב לנו להרגיש ביטחון בארץ, במשפחה, בזוגיות, בעבודה, נכון? זה צורך שהוא חשוב. ממולו וכנגדו יש צורך אחר שמדבר על הצורך בגיוון ושינוי, אוקיי? יש איזשהו דיסוננס בין הצרכים האלה, כי מצד אחד אני בזוגיות ונורא חשוב לי להרגיש ביטחון בזוגיות ויציבות, ואני יודעת שאני יכולה לסמוך על בעלי והכל בסדר, ומצד שני יש לי צורך בגיוון ועניין וקצת ספייס. אז איך אני מגשרת על הפער בין שני הצרכים האלה? זאת שאלה. איך אני יכול לגשר על צרכים שלפעמים נמצאים בניגוד? הצורך הבא הוא צורך באהבה ושייכות, אוקיי? זה גם צורך שהוא מה שנקרא, הוא משותף לכל בני האדם, כולנו רוצים להרגיש אהובים. זה צורך נורא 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 בסיסי, שמבטיח גם דרך אגב ביטחון, כן? תינוק זקוק לביטחון וודאות שיקיימו את הצרכים הבסיסיים שלו, וצריך גם להרגיש את האהבה הזאת, היא נותנת לו את הביטחון. ומנגד יש צורך בביטוי עצמי ובהשפעה. הצרכים האלה הם לא תמיד קיימים, ולא בכל תקופת זמן, אבל יש תקופות שבהן מה שהכי חשוב לי זה להרגיש שאני משפיעה, שאני משמעותית, שאני מדברת את עצמי, שאני אומרת את ה-say שלי. לפעמים זה בא בסתירה לאהבה ושייכות. יש לי מישהי שליוויתי שממש הייתה סתירה בין שני הצרכים האלה שלה. היא דיברה עליהם שמצד אחד נורא חשוב לה להשפיע, להוביל, אוקיי? לבטא את עצמה, ומצד שני היא ממש היה חשוב לה להיות אהובה. ומה שקרה זה שהרבה פעמים היא בחרה בריצוי כדי להרגיש אהובה, וכשאני מרצה אני פחות משפיעה, אוקיי? ואז איך אני מרגישה? אני מרגישה איזשהו קושי, ואיך אני מצליחה לגשר? האם אני יכולה גם להרגיש אהובה וגם להרגיש שאני יכולה להשפיע? אפשר למצוא את הדרך, אבל זה דורש חשיבה והבנה. האם אני מוכנה להקריב את אחד הצרכים בשביל צורך אחר, או האם אני רוצה לנסות איכשהו לגשר ביניהם ולקבל משניהם. שני הצרכים האחרונים שדיברתי עליהם, שאמרתי שככה טוני רובינס מדבר עליהם, שהם לא קיימים אצל כולם, וכמובן שלא בכל תקופת זמן, זה צורך בצמיחה והתפתחות, צורך שלנו באמת להתפתח, ללמוד, לעשות עוד דברים, להגשים את עצמנו, זה ככה באמת צורך יותר מתקדם כזה של האדם המתקדם. אם אנחנו נסתכל, סליחה ככה, אנחנו ביום השואה, אז כמה מקום היה, אפילו בדור של אנשים בני 60, 70, 80, כמה אצלם היה את השיח הזה של צמיחה, התפתחות, מימוש, גיוון, לא יודעת, ההורים שלי כשהם הלכו לעבוד בשביל לפרנס, כן, היה חשוב שיהיה להם קצת מעניין, אבל אמא שלי לא כל כך נהנתה בעבודה שלה, ולא הסתדרה כל כך עם הבוסית שלה, אז מה? אז היא התפטרה? לא, כי הכי חשוב זה הוודאות, זה הביטחון, זה להביא כסף. אוקיי, אז הצמיחה והתפתחות זה צורך שהוא קצת יותר מודרני, והוא לא קיים תמיד ולא בכל תקופת זמן. אמרתי, אני בגיל, כשהייתי צעירה יותר, ממש לא עניין אותי התפתחות, הייתי רחוקה מזה. אם דיברנו על עליית של פעם, שהייתה מאוד רחוקה, הייתי רחוקה מהצרכים שלי ומהערכים שלי, בכלל לא נתתי מקום להתפתחות. אמרתי, התפתחות זה לא בשבילי, וזה אגב מה שדיברתי על חיבור לחוזקות ולאמונה ביכולת, לא חשבתי שזה מתאים לי בכלל, אז לא הייתי שם, דיברתי על כסף, דיברתי על סטטוס, דיברתי על דברים אחרים. והדבר האחרון, הצורך האחרון שקיים הרבה פעמים אצל אנשים, זה הצורך בנתינה ובתרומה, הצורך להרגיש שאנחנו
באמת עושים טוב לעולם. אז אלה צרכים שככה טוני רובינס מדבר. היה לי חשוב להתייחס לצרכים, לפני שאנחנו מדברים וצוללים ככה לתחום של הערכים, כי צרכים וערכים הולכים הרבה פעמים ביחד. הם שני היבטים שמשפיעים על קבלת החלטות שלנו, והרבה פעמים אנחנו מקבלים החלטות לפי צרכים ולא לפי הערכים. זאת אומרת, מה שמשפיע על קבלת ההחלטות זה למשל הצורך שלי באהבה, והצורך הזה, כמו שדיברתי על אותה בחורה, שזה מה שהיה כל כך חשוב לה, אבל זה בא על חשבון ערכים, שאחר כך כשעשינו עבודת ערכים, גילינו שהערכים המובילים, ואני ככה מסתכלת אפילו ממש במחברת שככה, הדברים שהיא דיברה עליהם, היא דיברה על יושרה, היא דיברה על עצמאות, היא דיברה על השפעה, היא דיברה על מקצוענות, וכשאני, הכי חשוב לי, כשאני עובד, כשהצורך שמנהל אותי כרגע הוא השפעה, הוא שייכות ואהבה, אז הערכים שלי קצת נדחקים לפינה, ואז מה קורה? אני מרגישה חוסר שקט, אני מרגישה חוסר שלמות, אני מרגישה שהחיים עוברים, ומשהו לא מדויק לי, זה לא טוב לי, לא טוב לי, אני מרגישה שהחיים מנהלים אותי ולא אני מנהלת אותם. ולכן החיבור, גם לצרכים, למה חשוב לי, אבל גם לערכים, למה באמת חשוב לי כבן אדם, כל כך חשוב, כדי שאני אנהל את עצמי ואחיה את החיים שלי, לא רק בהתאם לצרכים, אלא גם בהתאם למצפן הפנימי הזה שלי. אז שמתי פה תמונה של למה, וניטשה אמר, מי שיש לו איזה למה שלמנו יחיה, יוכל לשאת כמעט כל איך. כשהלמה שלי ברור, אז יש לי את המוטיבציה לצאת לפעולה ולעשייה. דרך אגב, כמו שדיברתי בתחילת ההרצאה, אז ויקטור פרנקל גם אמר את המשפט הזה של ניטשה, בהקשר של הלוגותרפיה, ודווקא בהקשר של יום השואה, של אנשים שככה שרדו את השואה. אנשים שהיה להם למה מאוד מאוד חזק, ומצאו את הלמה ביום יום המאוד מאוד קשה שלהם, הצליחו לשרוד, ובבריאות, וככה באמת לצלוח את המשבר הזה. אז בואו נדבר על הלמה שלכם. עכשיו אתם מתחילים לעבוד, עשיתי הקדמה מאוד ארוכה על מה זה ערך ומה זה צורך. אני רוצה שאתם ככה תנסו להתחבר רגע לערכים שלכם. אז יש פה איזשהו תרגיל חשיבה. אני מזמינה כל אחד מכם ואחת לחשוב על רגע שבו הרגשתם שלמים, חיים, מחוברים לעצמכם. זה יכול להיות רגע קטן, נקודתי, או רגע גדול. זה יכול להיות רגע שבו הרגשתי שקט, או רגע שבו התגברתי על משהו, שהצלחתי לעשות משהו, שאמרתי למישהו משהו, או שהצלחתי להקשיב למשהו חיצוני או למשהו פנימי, להקשיב לעצמי, לאיזה קול פנימי, לאיזה אינטואיציה שהייתה לי, איזו בחירה שעשיתי בחיים, שזה לא משנה מה, אבל רגע בחיים שבו הרגשתי, כזה כשאני מסתכלת עליו, ואני אומרת, שם הייתי מדויקת, שם הרגשתי שאני במיטבי, ואני מחוברת לעצמי, וזה רגע של דיוק כזה שאני אומרת, גם אם כל הסיטואציה וכל המסביב הוא לא מדויק, והוא לא היה בהכרח מיטבי, אבל אני, ליאת, הייתי באותו רגע במיטבי. זה רגע משמעותי. אז אני מזמינה כל אחד לקחת ככה דקה, לחשוב על רגע כזה בחיים, וזה יכול להיות משהו באמת מהיומיום. אוקיי? למשל, הצלחתי לא לריב עם הבת שלי בבוקר, ובהתארגנות בוקר, הצלחתי לעשות את זה בשמחה ובכיף, והיא הלכה מחייכת לבית ספר והתארגנה בזמן, ואני התחלתי את היום שלי בחיוך ובכיף. אוקיי? זה יכול להיות משהו כזה, זה יכול להיות משהו נורא גדול. אני אספר על עצמי, ואז אני אתן לכם גם דקה לחשוב, אבל ככה, דוגמה, אני הייתי אמורה לצאת לקורס קצינות, לפני 1,000,000 שנה בערך, כשהיינו בפלמ"ח, ולא רציתי לצאת לקורס קצינות. הייתי מש"ק כית"ש ונורא אהבתי את העבודה שלי עם החיילים, נורא אהבתי את הבסיס ואת החברים, וכולם מסביבי אמרו לי, את חייבת להיות קצינה, זה תפור עליך להיות קצינה, ואבא שלי היה קצין בצבא, והקצינה שלי אמרה לי, את חייבת, ועשיתי איזשהו תהליך שלם של מבחנים, ועברתי את הכל, וזה נורא החמיא לי, והסטטוס, ומה יגידו, ומה יחשבו וכולי, והייתי אמורה לצאת לקורס קצינות, ויומיים לפני הקורס, הרסתי את כל הדברים ושרתתי בצפון, וכשחזרתי הביתה, בכיתי. ואמרתי, אני לא רוצה לעזוב את זה, טוב לי שם, למה אני מקלקלת משהו שעובד?
והייתי ממש במצוקה מהדבר הזה, ואבא שלי, אגב, סביבה תומכת שדיברתי עליו בהתחלה, כמה חשוב סביבה, הוא אמר לי, ליאת, אז למה את עושה את זה? ואמרתי, נכון, למה אני עושה את זה? למה? ואמרתי, אני לא עושה את זה, וחתמתי על ויתור, וקיבלתי על הראש, וואו, קיבלתי על הראש מהמערכת, מכל הקצינים בבסיס שלי, איך את יכולה לעשות את זה? וממש לא אכפת לי. זה היה רגע של שלמות ודיוק. ממש לא אכפת לי מה אנשים יגידו, לא אכפת לי לקבל על הראש. הייתי כל כך מדויקת לעצמי באותו רגע, זה המימוש של העוצמה הזאת שדיברתי עליה, של להיות מחוברת לעצמי, זה ערך בשבילי, חיבור עצמי. לא הבנתי את זה, אז לא היה לי את המילים האלה, אבל זאת הייתה נקודה כל כך משמעותית של לעשות מה שטוב לי. אוקיי? אז הנה דוגמה. אז תחשבו אתם על דוגמה של רגע של שלמות כזאת עם עצמכם ושל חיבור לעצמכם. תנסו לחשוב מה היה שם שהיה כל כך משמעותי, שהפך את הרגע הזה למשמעותי עבורכם. איזה ערכים שלכם שם באו לידי ביטוי, מה היה שם? יכול להיות שעוד חסרות מילים, תכף אני אתן לכם בנק מילים של ערכים, אבל אינטואיטיבית, מה היה שם שהפך את האירוע הזה למשמעותי? מה היה נוכח שם שבלעדיו זה לא היה רגע כזה? מה היה בי? מה היה בי ש, שאפשר לדבר הזה לקרות, ולמה זה קרה, ולמה זה משמעותי? אז קחו ככה דקה לחשיבה, כדי קצת להבין איך זה מרגיש כשאני חיה לפי מה שמדויק לי, כשאני חיה לפי מה שחשוב לי. יש מישהו שככה מרגיש שהוא רוצה עוד קצת זמן לחשוב? תסמנו לי כן, אז הם יקחו לכם ככה עוד דקה לחשוב, ואני מזמינה אתכם גם לפתח את זה אחר כך, אחרי ההרצאה, אנחנו פה ככה בזמן קצוב לצערי, וזה לא כמו בתהליך פרטני שבו יש את כל הזמן לנתח ולעשות עבודה משותפת, זה אתם עם עצמכם רגע, וזה התחלה של חשיבה והתחלה של חיבור לרגע שבו הייתי מדויקת, ואיך זה מרגיש, ולמה זה היה לי כל כך מדויק הרגע הזה. אז ככה, רגע של חשיבה. אפשר רק להעיר לשאול כאן, כאילו, משהו שאני מרגישה. זה קצת, אני מנסה לחשוב על רגעים, קודם כל, היי, לא אמרתי לכם היי. אני תמי. מנסה לחשוב על רגעים כאלה, עכשיו זה קצת מתערבב עם רגעים שהרגשנו טוב עם עצמנו בגלל דברים מסוימים. את יודעת שאת נמצאת בהיי מאיזושהי סיבה. האם זה הרגע המדויק הזה גם כן, אפשר לקרוא לו? או שזה סתם כי עשיתי משהו שאני נורא אוהבת או נורא רוצה, וזה הצליח לי. אוקיי, שאלה מעולה. אני חושבת שהמבחן הוא לא בהכרח אם זה הצליח לי, המבחן הוא אם זה משהו שהרגשתי בו, שהוא רומם, אפשר לגמרי גם משהו שהרגשתי בו שמחה נורא גדולה, אוקיי? שהרגשתי בו וואו. עכשיו, למה הרגשת וואו? למה דווקא ברגע הזה ולא ברגעים אחרים? והדבר השני שאמרת שהוא גם בהחלט אפשרי, משהו שהתמודדתי איתו, דרך אגב לאו דווקא בהצלחה, אוקיי? הייתה לי מישהי שהיה לה פחד קהל, אוקיי? וכשהיא עמדה מול קהל, היא לא הצליחה לדבר, והיא ברחה מהבמה, היא סיפרה סיפור כילדה, ואחר כך היא הצליחה לחזור, והמורה הייתה צריכה ללחוש לה את המילים, אבל היא התמודדה. אז יש פה סיפור הצלחה, הוא לא באמת היה כזה מוצלח, אבל יש פה איזו התמודדות, ומה זה מספר עליה, אוקיי? זה גם דרך אגב תרגיל מעולה לחוזקות, אבל זה לסדנה אחרת, אבל גם מה היה שם שהיה משמעותי עבורה, בעצם ההתמודדות, אולי האומץ, חוסן, איזה דברים יצאו ממני שאני גאה בהם. ותמי, כשאת אומרת משהו שרומם את רוחי והיה לי נורא כיף, יש לו המון משמעות. באיזה מקומות אני מרגישה את הכיף הזה? כמה חשוב לי להרגיש כיף בחיים שלי? כי יש אנשים שלא היו בוחרים לדבר על זה. ולך זה כנראה משהו שהוא משמעותי. לי, דרך אגב, ליאת, ערך מוביל בחיים שלי זה כיף. אמרת כיף, כיף זה משהו שלי נורא משמעותי, כיף והנאה. זה ערך, זה ערך, זה לא רק צורך, זה גם ערך. אני רוצה לחיות את חיי בכיף.
אוקיי? ואם אני חושבת למשל על עצמי בסיני, ויש לי תמונה נורא ברורה שלי על נדנדה מעץ בסיני, ברס אל שטן מול הים, וכשאני חושבת על זה, זה רגע של דיוק עבורי. למה? כי יש שם שקט. ולי שקט זה גם צורך, אבל השקט הזה הוא אפשר לי חיבור פנימה, והקשבה לעצמי. כמה זה חשוב. הרגע הזה של לנשום ולהיות עם עצמי ועם מה שאני מרגישה, מה שאני רוצה, זה ערך. והישיבה הזאת בסיני אפשרה לי את זה, אוקיי? אז אני מזמינה אותך לחשוב גם על רגע כזה של התרוממות רוח או הנאה, מה היה שם, ומה זה מספר עליי, על מה שחשוב לי. חשוב לי הנאה, חשוב לי לצלוח אתגרים, חשוב לי ריגוש, חשוב לי אדרנלין, לחיות חיים מרגשים. מה חשוב לי, אוקיי? אז ככה, קחו לכם עוד חצי דקה לחשוב את הדברים. לי יש דוגמה אבל פחות מתאימה אולי, אם אפשר, אם את רוצה. בטח, את רוצה לשתף? בכיף. לפני הרבה שנים ההורים שלי היו חולים סיעודיים, ואחים שלי לא רצו לשתף פעולה. אני ביקשתי מהמנהל שלי, כדי ללכת איתם לבתי חולים ורופאים וכולי, שאני אתחיל במקום ב8 ב12. ואז אני יכולה לעשות גם את זה וגם את זה. הוא לא הסכים, הוא אמר, את אומנם מנהלת חשבונות וכספים, אבל אני רוצה שיהיה כאן מישהו שיענה ב8 בבוקר, ולא. ואני ויתרתי על העבודה, וואו, כדי לעזור להורים שלי, כי פשוט ריחמתי על ההורים שלי. אבא שלי רצו לקטוע לו את הרגל, ואני נלחמתי כדי שזה לא יקרה, ולא קרה, לא קרה, באמת הכל. וזאת אומרת, והאחים שלי לא היה אכפת להם. אז הייתי מרוצה מזה שאני עוזרת להורים שלי, כי באמת הגיע להם, ולא חיפשתי את הכיף, אלא לעזור להם. מעולה. אז שושי, אז מה את לומדת מזה, מהסיפור הזה עליך? מה היה חשוב לך באותו רגע? לעזור להורים, ופחות היה חשוב המשכורת, כן. ואיזה ערכים היו שם? איזה ערך בא לידי להח- ביטוי? להחזיר להם מה שהם הגיע להם. אוקיי, אז אני שומעת פה נתינה, אני כן. שומעת פה הדדיות, כן. אני שומעת פה משפחתיות, נכון? אני שומעת פה הקרבה גם, גם הקרבה הקרבה, אוקיי. הקרבה יש בזה גם קונוטציה שלילית, אז ננסה לחשוב כי ערך הוא תמיד דבר חיובי. זה משהו שממש חשוב להגיד, ערכים זה דבר חיובי, זה דבר שהוא מקדם אותנו. אז אולי באמת, אולי להסתכל על הערך של נתינה והשקעה, אוקיי? וגם יש פה, שוש, אני שומעת פה המון אומץ. אומץ ללכת נגד, לעזוב עבודה, יש פה גם חיבור עצמי, להיות מחוברת למה שחשוב לי, להיות מחוברת לאותנטיות שבי. אז אני שומעת פה המון דברים בסיפור, ואני מזמינה אותך לחשוב מכל הדברים האלה, מה מכל הדברים האלה זה באמת ערכים שלך, מה הדברים שאת רואה, שאת אומרת, כן, באמת חשוב לי לחיות חיים שבהם אני אמיצה, או שבהם אני מקבלת החלטות לפי מה שחשוב לי, או חשוב לי מאוד להיות בנתינה, או חשובה לי מאוד הדדיות, או חשובה לי מאוד משפחתיות, אוקיי? אלה הערכים שאפשר להוציא מהסיפור שלך. לא, יותר חשוב מזה שגם הצלחתי. אם את באה לרופא כירורג וגם בבית חולים אומרים לקטוע לו את הרגל, ואת בסוף מצליחה שהוא יהיה בריא, ובלי לקטוע לו את הרגל והכל עובר, זה הצלחה, זו הייתה הרגשה נהדרת. מעולה, נהדר, אז הצלחה זה ערך בשבילך, להילחם, כאילו להילחם, להילחם, אני נלחמתי, כן. מהמם, נהדר, יופי. אז זה ערכים מצוינים שמייצרים מוטיבציה, כי הנה, מה יש פה, שושי? בדיוק על מה שדיברתי עליו בהתחלה, נכון? את במוכר וידוע, בעבודה נוחה, הכל טוב, ויתרת על עבודה, ויתרת על המון דברים, למען משהו גדול יותר שהיה לך נורא משמעותי, אוקיי? והוא הוציא ממך את המוטיבציה ואת הלחימה הזאת. אני רוצה שנמשיך, כי יש לי עוד תרגיל, שהוא ככה, אני מקווה שממש נספיק לעשות אותו, והוא תרגיל מעניין. משחק. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אני אתן לכם רשימה של המון המון ערכים, ואני מזמינה אתכם לכתוב על דף, או אם אין לכם דף אז בטלפון, אבל חשוב שתכתבו, כי אתם לא תזכרו. 5 ערכים שהכי מדברים אליכם והכי מדויקים לכם, תכתבו אותם על דף,
אוקיי? את החמישה שהכי... דרך אגב, אם יש משהו שחסר פה ברשימה ואתם רוצות לכתוב במקום, אין לי שום בעיה, להפך. אני נתתי פה, אני לא הצלחתי להקיף את כל הערכים בעולם, וערך שלי של לחיות בצבע זה בטח לא מופיע פה, זה משהו שהוא נורא שלי, אז אם יש לכם משהו כזה לגמרי תוסיפו. אז אני מראה לכם, מראה את רשימת הערכים, תרשמו את החמישה שהכי משמעותיים עבורכם. את במיוט, ליאת. תודה. אמרתי שלא חייבים לשתף בצ'אט, רק מי שרוצה, אבל זה בעיקר קודם כל בשבילכם. זה גם אחרי ההרצאה נשארת לכם פה מתנה של דיוק רגע והבנה מה חשוב לי. הצלחתם לבחור 5 ערכים מובילים? יש מישהו שזקוק לעוד זמן? תסמנו לי. אוקיי, אני רואה שהספקתם. אז שימו לב מה אנחנו עושים עכשיו, אני הולכת להציג לכם עוד ערכים. ואם יש פה ערך שאתם חשוב לכם גם כן, אז אתם מוזמנים להוסיף אותו לרשימה, אבל יש אבל, תמיד צריכים להישאר 5 ערכים. זה אומר שאם אני בוחרת ערך חדש שעכשיו הוספתי לכם, צריך לוותר על ערך. אז האם אני מוכנה לוותר על אחד מה5 שבחרתי? מוכנים? כן. יאללה. למידה. האם למידה זה ערך מוביל אצלי, מספיק חשוב כדי שאני אוותר על אחד מה5 האחרים שבחרתי? אם כן, אני מוותרת על אחד אחר, אני מוחקת אחד ומכניסה למידה. אם לא, משאירה את הרשימה כמו שהיא. עצמאות. האם עצמאות זה ערך עבורי? האם זה ערך מוביל? ערך משמעותי לי? אם כן, על מה אני מוכנה לוותר כדי לקחת עצמאות? הרפתקנות. איך אני עם הרפתקנות? האם הרפתקנות זה ערך עבורי? האם זה ערך מוביל? אם זה ערך מספיק חשוב שאני אוותר על אחד מה5 שכבר בחרתי. מוזמנים לחשוב ולשנות את הרשימה בהתאם. יושרה. איך אני עם יושרה? האם יושרה זה משהו שהוא חשוב עבורי? אם כן, על מה אני מוותרת? אני אגיד שאני עושה את זה הרבה פעמים בתהליכים בקליניקה, 1 על 1, זה לוקח מלא זמן לבחור, והוויתורים האלה מה זה קשים, ואני עושה לכם פה חיים לא קלים בכלל, כי זה צריך לקבל החלטה נורא נורא מהר, כי הזמן שלנו קצוב, אז זה מחייב אתכם ממש להחליט על מה אני מוותרת ומה לא, אבל מי שנורא מתלבט, תכתבו מילים שאתם מתלבטים בצד, ואחר כך תחשבו עליהם, זה גם בסדר. חברות, האם חברות זה ערך מוביל? ואם הוא ממש חשוב, על מה אני מוכנה לוותר? אחריות. ביטוי עצמי. חשוב לי ביטוי עצמי? אם כן, על מה אני מוותרת? נעשה חיים קשים, תמי כותבת.
נכון. צריכים עוד שנייה לחשוב ככה? תמי, את רוצה עוד קצת להתלבט? לא, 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 זה בסדר. את עושה בסדר, אני חיים רושמת קשים? יאללה, אז אני ממשיכה עם החיים הקשים. פשטות, פשטות, כערך, לחיות חיים פשוטים. אולי אפשר לקרוא לזה צניעות, כמה זה חשוב לי, כערך. והאם אני מוכנה לוותר על משהו בשביל הפשטות? עוצמה, זה שלי, הבאתי מהבית. אז האם עוצמה זה ערך גם עבורכם? גמישות, לגלות גמישות, לחיות חיים שהם גמישים, גמישות בחיים שלי. מקצועיות או מקצוענות, תבחרו אתם מה שנכון לכם ומדויק לכם, האם זה ערך מוביל בחיים שלי? הנאה, גם זה שלי מהבית, נכון, דיברנו על זה תמי, אז הנאה, לחיות חיים שיש בהם הנאה, שמחה, זה לא אותו דבר, אז בואו נשאר פה עם הנאה, כי שמחה היה לכם ברשימה המקורית. האם אני מוכנה לוותר על איזשהו ערך בשביל הנאה? פתיחות, אם זה ערך מוביל, כבוד, לתת כבוד, לחיות בכבוד, לקבל כבוד, לקבל כבוד זה צורך, כי אני תלויה בסביבה, כבוד זה שלי, האם זה חשוב לי, לחיות בכבוד עצמי, לתת כבוד לאחרים, חופש, אני רואה אנשים מחייכים וככה, זה הולך ומסתבך, ליאור, סליחה, זה חופש, כמה חשוב לי חופש בחיים שלי? בסדר, שלפעמים זה גם כזה מתנגש, כאילו מבחינתי עצמאות זה חופש, וחופש זה עצמאות, עצמאות יכולה לתת לי חופש, כאילו, אז קודם כל, אמרת שני דברים נכונים. אחד, זה שאני יכולה לאחד שני ערכים, אני מרשה לכם קצת לרמות, ואם בשבילך זה אותו דבר, אז תבחרי את המילה שהכי מדייקת. עצמאות וחופש, אם זה בשבילי אותו דבר, אז אני כותבת את שניהם, והם אומרים לי את אותו דבר. וזה נכון שיש לפעמים סתירה, או קונפליקט בין ערכים, ואז מה עושים? אם לי חשוב חופש, אוקיי? ומצד שני נורא חשוב לי, לא יודעת מה, שייכות, או חשוב לי משפחתיות, יכול להיות קונפליקט בין השניים, אוקיי? אם חשוב לי נורא ודאות בחיים שלי, אבל מצד שני אני זקוקה לגיוון, זה כמו שדיברנו בצרכים המתנגדים, אז יש לפעמים קונפליקט בין ערכים, ואז במה אני בוחרת, ואיך אני מצליחה ליישב אותם בתוכי, ואיך אני מצליחה לתת מענה לשניהם. עוד ערך, נוכחות, לחיות בנוכחות של הרגע, כמה זה חשוב לי. משמעות כערך, להביא משמעות, לחיות חיי משמעות. אחרון חביב, עשיתי לכם ממש רשימה ארוכה, נאמנות, כמה זה חשוב לי, נאמנות, לחיות חיים שבהם אני נאמנה, נאמנה למי אתם תחליטו, זה שלכם, נאמנה לעצמי, נאמנה לסביבה, נאמנה להוריי, כמו ששושי סיפרה. אז יש פה, נתתי המון ערכים, המון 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 מילים, ואני מקווה שהצלחתם פחות או יותר ככה למצוא את החמישה שהכי, הכי, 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 הכי. ואם יש לכם 7, זה גם בסדר. ואם יש 3, זה גם בסדר, הכל בסדר, אבל כן כדאי לנסות לצמצם, כי בסוף שלי יהיה ברור לאור מה אני חיה את חיי ובוחרת את חיי. ועכשיו אני מזמינה אתכם לדרג את 5 הערכים שבחרתם מ-1 עד 5 לפי סדר חשיבות, ש1 זה הדבר שהוא בא לעבור, הוא הערך המוביל בחיי, הכי הכי חשוב, מתוך ה5.
אני עושה הרבה פעמים עבודות כאלה של דירוג בתהליכים שאני מלווה ומנהלת. למה? כי הדירוג הזה מוביל לדיוק ולבחירה, כי כשאני בוחרת אני לא תמיד יכולה לבחור הכל. תמי אמרה נכון, לפעמים יש קונפליקט בין האחים, ואז במה אני בוחרת? בדבר הזה שהוא בא לי עבורו, הוא הכי משמעותי עבורי. אוקיי? זה מצפן, זה ממש מה שמאיר לי וסולל לי את הדרך. אז תנסו לדרג את 5 הערכים מ-1 עד 5. משלוח. ליאת, אני חייבת לסיים, יש לי פגישה ב-11. מדהים, מדהים. תודה, אני תמי. רוצה... ההרצאה מוקלטת ואני אעלה אותה אחר כך לביז לייב, אז מי תודה, שלא סיים, מי שזה היה לו מהר מדי, יוכל לצפות שוב בהרצאה אחר כך. תודה, תודה. תודה, תמי. אז אני מזמינה אתכם להסתכל ככה על מה שקיבלתם, על ה5 ערכים המובילים, ואני מזמינה אתכם לחשוב. אנחנו ככה לקראת סיום, אז אין לנו המון זמן לעשות ניתוח, אבל זה אחד הדברים החשובים. מה צריך לקרות כדי שהערך שלי יתקיים? וזה בסוף לעבור מהענן שאנחנו חיים עליו למציאות. יש לי ערכים שחשובים לי, איך זה נראה בפועל? כשאני חיה לאור הערכים האלה, איך זה נראה? איך אני מתנהגת? מה אני אומרת? מה אני עושה? נתתי פה דוגמה, מישהי שערך מוביל אצלה הוא מקצוענות, נוטה כל הזמן ללמוד. זוכרים את סליחה, זה כאילו, הצגתי את עצמי בהתחלה, את כל הלימוד שאני לומדת ולומדת, אז זה קצת אני. מקצוענות זה ערך מוביל אצלי. ואז בחיים אני נוטה כל הזמן ללמוד, ואני משקיעה המון שעות בכל מיני משימות שנותנים לי. זה הביטוי, זה ככה זה נראה. וכפועל יוצא מה קורה? אני עובדת הרבה שעות, לפעמים אני מוותרת על בילוי, לפעמים אני מוותרת על בילוי עם הבנות שלי, כי זה ערך מוביל. אז איך זה נראה ביומיום? השקעה, זה נראה בהשקעה, זה נראה בלמידה, כי מקצוענות מובילה אצלי ללמידה, ומקצוענות מובילה אצלי להשקעה, מקצוענות מובילה אצלי להתמסרות. אז איך זה נראה ביום יום? אוקיי? אז תכתבו לכם את השאלות האלה, אפילו תעשו אותן אחרי המפגש. איך זה נראה, כל אחד מהערכים האלה ביום יום שלי? כשאני חיה לפי הערכים האלה, איך זה ייראה? ואני מזמינה אתכם לחשוב גם על מה היה קשה לשחרר בתרגיל הזה שנתתי. איזה ערכים היה לי מאוד מאוד קשה לשחרר, ולמה? כי מה חשוב לי בהם? וככה לחשוב על הערכים שבחרתי בסוף, כמה אני שבעת רצון מהמימוש שלהם כיום בחיי, מ-1 עד 5. 1 זה אני מאוד מאוד מרוצה, ו5 אני לא מרוצה, אני רחוקה מהם. אז כמה אני מרוצה מהמימוש של הערכים בחיים שלי. כי אם נורא חשוב לי אותנטיות, אבל אני מרצה בחיים שלי, אז אני חיה בריחוק ממה שחשוב לי, וזה מייצר כאב. אז כמה אני מדרגת את שביעות הרצון מהמימוש של הערכים, ומה זה אומר? האם אני חיה לפי מה שחשוב לי או לפי מה שצריך? אוקיי? אז אני מזמינה לכם ככה לדרג את שביעות הרצון שלכם מכל אחד מהערכים שבחרתם. כמה אני שבעת רצון, כל ערך בפני עצמו מ-1 עד 5. 1 זה מאוד מרוצה, 5 לא מרוצה. אבל האם את רוצה שנכתוב לך בצ'אט את המספרים לא, שבחרנו? לא, זה ממש בשבילכם, זה עבודה כן. בשבילכם, שלכם יהיה, זה איזשהו תרגיל של בירור פנימי בסוף. זה נותנת פה כלים לאיזושהי עבודת חקר והתבוננות אמיתית של כל אחד עם עצמה. אם זה מה שחשוב לי, האם זה קיים הערך הקיים בחיים שלי? האם הוא מתקיים או לא? האם אני מרוצה מהביטוי שלו, או שיש לי עוד עבודה לעשות? זה בסך הכל איזושהי מראה והתבוננות ושיקוף של איך זה נראה כיום בחייך. יהיה המשך איתך? את עושה סדנאות או משהו? אני אספר את זה ממש עוד כמה דקות, אנחנו מסיימות ואני אספר, והתשובה היא כן. מרימה לי להנחתה שושי, אני אגיד את זה בסוף.
אין לנו זמן עכשיו לעצימת עיניים מהצריק, כי אנחנו ממש צריכים לסיים, אבל אני מזמינה אתכם לחשוב אחרי ההרצאה, אם הייתי חיה לפי הערכים המובילים האלה שבחרתי כחשובים, והם היו באים לידי ביטוי, איך זה נראה? איך נראים חיים שבהם אני מגשימה וחיה לפי מה שחשוב לי? איך זה נראה? איך אני מרגישה שם? מה מתאפשר לי שם? באיזה הוויה אני מתהלכת בעולם עם הערכים האלה? איך אני נושאת את עצמי בעולם? אני מזמינה אותך ממש לדמיין את זה ולחשוב על עצמי כשאני חיה לאורם של הערכים האלה בחיי. איזה טעם זה נותן לי לחיים. ולסיכום, אני רוצה להזמין אתכם. נראה לי שאנחנו רק נשים פה, אז אני אגיד אתכם, איזה ערך הייתי רוצה קצת לקדם השבוע? מהחמישה שבחרתי. לפי איזה ערך הייתי רוצה לחיות קצת יותר השבוע. אפשר לכתוב את זה על פתק ולשמור את זה לעצמי, או לכתוב לי את זה כתזכורת בטלפון. איך אני רוצה שהערך הזה יבוא, יקבל ביטוי השבוע? מה אני רוצה לעשות? פעולות, התנהגויות, מחשבות, אוקיי? איך אני יכולה להגשים את הערך הזה השבוע? לחיות לאורו, שהוא ינצנץ לי כמו הכוכבים האלה פה במצגת שלי, כדי שאני ארגיש שאני באמת חיה לאורו, כי הוא המצפן שלי. אנחנו ממש ככה צריכים לסיים, לצערי, הייתי יכולה להמשיך לעשות איתכם עבודת ניתוח של ערכים, כי זה באמת, אין לזה סוף, אבל יש סוף להרצאה. אז קודם כל, מי שרוצה להצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה ועוד לא יצטרף, אתם מוזמנים. מדי פעם אני מעלה לשם תכנים, וגם שולחת לשם קישורים להרצאות הבאות. אני אגיד כבר עכשיו שיש לי עוד הרצאה ביום שלישי הקרוב, ב-29 לחודש, בשעה 10, הרצאה שמדברת קצת על לכוון תעסוקתי, אם אני רוצה לעשות שינוי בקריירה ואני קצת מבולבלת, אז איזושהי הרצאה שעושה סדר, שמדברת על חלק מהדברים שדיברנו כאן, כי חיבור לערכים ולצרכים זה אחד המפתחות לכיוון, והיום אתם בטח יודעות להסביר למה זה כל כך חשוב, שאני מחוברת ללמה שלי, אז זה יכול מאוד מאוד להשפיע על הבחירה התעסוקתית. אז זאת ההרצאה הקרובה, ויהיו לי עוד הרצאות שושי. אני גם, כמו שאמרתי, אני מאמנת, אני עושה תהליכים פרטניים, מי שרוצה להמשיך איתי בתהליך פרטני מוזמן כמובן ליצור קשר, ואני גם עושה תהליכים קבוצתיים, זאת אומרת, מה שעשינו כאן היה ליטוף נגיעה, אנחנו צוללים לעומק בקבוצה, גם בזום, בסדנאות שלי פותחים מיקרופון, פותחים מצלמות, עושים עבודה, באים, מפשילים שרוולים ובאים לעבוד כדי להכיר ולהבין, ותהיה לי סדנה בת 5 מפגשים לקבוצה, שבה אני אאפשר באמת לאנשים להעמיק בתכנים האימוניים האלה, בהבנה של מי אני ומה אני, וכדי לקבל כלים, כדי לצאת לחיים מדויקים, ולממש את עצמי, זה בסוף מה שחשוב. אני רוצה להודות לכולכם על ההשתתפות ביום הלא פשוט הזה. אם יש שאלות, אז אני פה, אשמח לענות, ומי שאין, אז אני אשמח לראות אתכם גם בהרצאות הבאות שלי, מוזמנים לשמור על קשר. וגם לעקוב אחרי באינסטגרם, בפייסבוק, אני שם ומעלה תכנים באופן שוטף. יש למישהו שאלות שרוצה ככה לשאול או להעיר, להגיד משהו? אז אני אשמח. שזה היה מפגש מאוד מענה וטוב, ויש לו טעם של עוד, את יודעת. איזה כיף, שמחה לשמוע. תודה, שושי. עוד מישהו שככה היה רוצה לשאול או להגיד? רציתי גם להוסיף שלגמרי הצלחת לגרות לנו את הבלוטות, אז אני מחכה לשמוע עוד את המפגש הבא, את ההרצאה הבאה שלך. איזה כיף. כן. נהדר. יופי, תודה ליאור. תודה רבה רבה. תודה. אם אין שאלות, אני ככה... היה ממש מעניין, שווה, מעורר השראה. איזה תודה. כיף, תודה ענבל, טוב לראות אותך וטוב לראות את כולכם. תודה ליאת. תודה לכולם, ושיהיה לנו ימים טובים, ואם יש למישהו שככה עשה עבודה להרחיב ורוצה לשתף אותי בפרטי, ולהתייעץ איתי ולדייק איתי, בשמחה ובכיף.
שיהיה יום מקסים, ואנחנו נהיה בקשר. להתראות. תודה. ביי ביי. ביי.